לברך ברכת המגיל בשם ומלכות, לא לפספס אותה, זו ברכה חשובה מאוד. מסיימים המאיר לעולם כולו בכבודו, אין כזה סיום בכל רעות. אחרי חצות גם כן? אחרי חצות גם כן, עם פיום מלכות. לפי מרן, אז זה אני לא רששתי. הלכה, לפי מרן, גם אחרי חצות, אני לא רששתי. לא רששתי. וגם ברשש זה לא מפורש לנו. על פי הלכה. חייב, בעוד עמי. זה לכוון. מי שלא מברך לברכה הזאת, ישן שש שעות, חלומותיו הולכים על ידי היד, שש שעות הוא לא מבורך. כלומר שהוא לא קיבל את השינה בברכה, אז שש שעות הוא לא עשו, לא נאמרה עליהם בברכה. כאילו שאכל ללא ברכה, אני לא משנה אם נקטע עליהם פה, זה לא מבורך. אין לך, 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 מושפנקה, ברוך אתה השם, למה לא להגיד את זה? אבל מדברים אחר כך, מה נעשה? מותר לדבר? לא להסיר דעת, אני משעייף. האם זה בלי יסך עליו מותר לדבר? משעייף, לא. עייף, כן, לדבר, כתחיל. מותר לדבר. שדברו קצת בערת למתת. אלוהי נשמה, זה כמו אלוהי נשמה. מותר לדבר מן השכם לב. כשקמים. עדיף לסמור, לא מכיר.